היוש כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. החג הלבן עוד שנייה כבר כאן. איך אני אוהבת את שבועות ואיך אני אוהבת עוגות גבינה. הסרטון של היום נעשה בשיתוף פעולה עם תנובה, והיום אני הולכת להראות לכם איך מכינים עוגה לבנה וחגיגית במיוחד לערב החג. עוגת מסקרפון וניל ובאמצע הפתעה של מוס פירות יער. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. נתחיל ברינג בקוטר 18, נרפד אותו בשקף ונדביק בעזרת סלוטאפ. זה כמובן לא חובה ואפשר להשתמש גם בתבנית רגילה. להכנת התחתית נשתמש ב-15 ביסקוויטים תכונים, 70 גרם חמאה מומסת וכף ממרח וניל או ממרח אגוזים. נערבב היטב עד לקבלת תערובת בוצית כזאת. נעביר את התערובת לרינג שלנו. ונהדק היטב בעזרת הידיים. נכניס את הרינג למקפיא לפחות לרבע שעה ונעבור להכנת המוס. בקר נשים 8 גרם ג'לטין עם 40 מיל מים, נערבב היטב ונניח בצד 10 דקות. בקר נמיס 200 גרם שוקולד לבן עם 100 מיל שמנת מתוקה במיקרו כדקה. נערבב היטב עד להמסה מלאה של השוקולד. ניקח את מסת הג'לטין שלנו, נמיס 10 שניות במיקרו, נוסיף לתערובת השוקולד ונערבב היטב עד לאיחוד. בקערת המיקסר נשים 250 גרם של גבינת מסקרפונה קולקשן של תנובה. ונתחיל לערבל ולפתוח אותה מעט. נוסיף לגבינת המסקרפונה 500 מיל שמנת מתוקה של השף הלבן, שמנת להקצפה 38% שומן. ניתן לקצפת טיפה לעלות ונוסיף את תערובת השוקולד הלבן תוך כדי הקצפה. נמשיך להקציף עד לקבלת מרקם יוגורט. כזה. נעביר שליש מהתערובת ל-80 גרם פירות יער תכונים ונערבב היטב עד לאיחוד. התערובת מעט מסמיכה וזה לגמרי בסדר, זה מה שאנחנו רוצים. נעבור להרכבה. ניקח את הרינג שלנו שהיה במקפיא, נשפוך מגבינת המסקרפונה ובמרכז נשפוך מתערובת פירות היער. ושוב, מסקרפונה, פירות יער. שימו לב שתערובת פירות היער חייבת להישאר במרכז כדי שיהיה לנו את אפקט ההפתעה. נסגור בקרם לבן ונכניס למקפיא לפחות ל-5 שעות עד להקפאה מלאה. לאחר ההקפאה נחלץ את הרינג, נוציא את השקף שלנו. ואני מקשטת בעזרת קצפת עם צנטר טיפה. הקצפתי 250 מיל שמנת מתוקה עם שתי כפות פודינג וניל ומעט גרגירי וניל. אני ממש אוהבת שרואים את הווניל. ונתחיל לזלף בצורה הזאת דוגמת תחרה מהממת. שימו לב שיד אחת לוחצת ויד אחת מנתבת. נקשט במה שאוהבים, אני השתמשתי בפנינים ובעלי זהב. ותדאם, קבלו את העוגה החגיגית הזאת. כמובן שנחתוך לראות איך היא נראית מבפנים. טגדגדאם. וואו. טוב, אני מעולפת מהיופי הזה. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה חשבתם על העוגה, ואיזה עוד סרטונים הייתם רוצים לראות כאן לשבועות, ונעבור למבחן הטעימה. טוב, זה קרמי בטירוף, ונילי, התחתית הקרנצ'ית, וואי וואי איך היא מוסיפה פה. בקיצור, חג שמח.